תראו, הרבה אנשים שואלים אותי, ג'ומב, מה אתה מלמד בגיטרה? אז בואו אני אנגן לכם משהו, זה נקרא רג גיטר. זה סגנון שאני מאוד אוהב בגיטרה, יש בו גם תיאוריה, יש בו גם מלא מוזיקליות, יש מלודיה, יש הרמוניה, יש אקורדים, יש פריטות ביד ימין, יש סולמות ביד שמאל. מאוד אוהב את זה. זה נגמר משהו מורכב, נראה פשוט, אבל זה מורכב. זה נקרא רג, או משהו כזה. כאלה דברים, אם אתם רוצים ללמוד כאלה דברים, אני הכתובת. Oh yeah.